מה? אני מוכן לעשות קדם אירוויזיון אם אתה מנגן לצידי בפסנתר. עוזי אמר, אתה יודע מה? אני מוכן אם אני מביא איזה כנר. הביא את יונתן מילר. מאותו רגע הם הפכו לשלישייה והגיעו למקום השני בקדם. אחרי שהתחרות הסתיימה, הם יצאו להופיע ברחבי הארץ. המופע הזה הופך לתוכנית טלוויזיה. אמרת טלוויזיה, אמרת הכרה ומדורת השבט. הם הופכים מכמו צועני לאופה אי. להיט. ב-1988 החברים התעייפו. יונתן מילר פרש מהשלישייה, והופה-היי הפכה להיסטוריה.